שלום, אני בועז דומברובר מדובר אפליקציות, ואנחנו נדבר היום על שינויים במודול ה-OPM בין גרסה 11i לגרסה 12 של אורקל אפליקיישן. הדבר הראשון הוא מספר השינויים, 1246 זה מספר השינויים בין גרסה 11.5 ל-12.1 ב-OPM, אורקל פרוסס מניפקצ'רינג, כאשר זה מתפרס על פני כל המודולים שנכנסים תחת ה-OPM, בין אם זה ה-Process Execution, בין אם זה ה-Process Product Development. בכולם יש שינויים, ושינויים בין טבלאות, פקאג'ים, סיקוונסים, כלומר שינוי מאוד מסיבי. הסיבה שיש שינוי כל כך מסיבי נובע מההיסטוריה. ההיסטוריה היא שאורקל רכשה את המוצר שנקרא ג'יימס מחברה בשם DataLogic, ולאורך השנים היא אמנם שיפרה אותו, אבל עדיין שמרה על הארכיטקטורה הבסיסית של ג'יימס, ורק בגרסה 12 היא ביצעה איחוד. מה המשמעות של האיחוד הזה? ב-11 היה לנו מודולים או ארכיטקטורה נפרדת ל-OPM בנושא המלאי, וארכיטקטורה נפרדת לכל שאר המודולים באורקל EBS מבחינת המלאי. היה ממשקים ביניהם, כלומר היה כל הזמן צורך לסנכרן בין שני המודולים האלה, כאשר לדוגמה הכי מסיבית היא שה-OPM היה לו מאסטר אייטם נפרד מהאורקל אינבנטורי. בנוסף, אם היית צריך לבצע תנועות פיננסיות לצורך קוסטינג, כי אתה רוצה לחשב את הייצור שלך ואת העלות שלך, אתה בעצם צריך היית לעבור דרך מנגנון שעובד מול המנגנון Mac, שהיה מבצע את הרישומים של ה-Journal Entries. בגרסה 12 אנחנו מוצאים שאורקל איחדו בעצם את ה-OPM Inventory עם האורקל Inventory, או יותר נכון הרחיבו את האורקל Inventory שיכיל גם תכונות שקשורות ל-OPM. ה-Item Master של ה-OPM מתבטל, ובעצם אנחנו עובדים לעבוד עם ה-Item Master הרגיל של אורקל EBS. עוד שינוי מסיבי זה שינוי בפיננסים. ה-Mac בלי קשר ל-OPM התחלף עם מנגנון שנקרא SLA, וה-OPM צריך ללמוד לעבוד מולו, או שינה את הדרך שבה הוא עובד על מנת לחולל תנועות פיננסיות שעוזרות לחשב את הקוסטינג. השינוי במלאי גורם להרבה מאוד השלכות, אנחנו לא נרחיב בכולם, אבל כמה נקודות. דבר ראשון, המבנה הארגוני של ה-OPM שונה בצורה מסיבית, או יותר נכון נעלם. אנחנו בגרסה 12 מוצאים שבוצע איחוד מלא, ובעצם ה-OPM עובד היום עם המבנה הרגיל של ה-Oracle Application, אין יותר Warehouse, וכל טבלאות ה-OPM קיבלו שדה, או רובם שדה שנקרא Organization ID, וכנגדו אנחנו צריכים להתנהל הן בהיבט של דוחות, הן בהיבט של ממשקים, הן בהיבט של תחקור. הדבר בא לידי ביטוי לאורך כל תהליך השדרוג. זה רק מסך אחד לדוגמה של מיפוי של ישות ה-Warehouse במבנה הארגוני למחסנים, סאב אינבנטורי, כאשר אתה צריך לקבל נקודת החלטה א', האם אתה בכלל מסב אותם, ב', למה אתה מסב אותם, לאיזה ארגון אתה יוצר אותו, שם חדש. לא נעבור על תהליך המיפוי כרגע, אבל אתם מבינים שבעצם אתה צריך לקבל את ההחלטות האלה במהלך השדרוג, ולהיות מוכן לבצע קצת שינויים תפיסתיים. בואו נדבר כמה דברים טובים בשינוי של המלאי, וכמה דברים קצת פחות טובים בשינוי של המלאי. דבר ראשון, יש לנו ניהול מרכזי של המלאי בארגון, דבר פנטסטי, חיכינו לו הרבה מאוד זמן. אין צורך יותר לעשות דוחות מאחדים בין תנועות מלאי של קבלה ברכש לעומת מלאי שנמצא ב-OPM. אין צורך בעצם להתנהל בצורה נפרדת של חילול לוטים במודול הקבלה בפרצ'סינג לעומת לוטים שנוצרים בתוך המלאי של ה-OPM, וככה לאורך כל הדוגמאות החל בייצור, אילדינג וכו'. אבל דבר קטן שגם אורקל כותבים את זה בתיעוד שלהם, אין הסבה או אין המשכיות של תהליכים היסטוריים, דבר שמחייב אותנו בעצם לבוא ולעשות ניהול כפול של מידע היסטורי לפני השדרוג ואחרי השדרוג. כלומר, החל מ-Log Genealogy שבעצם אנחנו צריכים לעשות דוחות מאחדים, אין לנו תנועות מלאי בצורה רציפה, וצריך להתחיל לעבוד בשני מקומות אם אתה רוצה לראות תמונה מלאה של תנועות המלאי שלך. עוד דבר זה ניהול ה-Item Master במקום מרכזי, דבר נפלא. אין יותר סנכרון של מספרי פריטים, אין יותר צורך לזכור שה-Order Management עובד עם ה-Item Master הזה, ואילו ה-OPM שאתה מבצע אילדינג עובד עם ה-Item Master ההוא. השורה התחתונה שבעצם אנחנו מאוד נהנים מה-Item Master אחד הזה, אבל
יש מחיר, המחיר הוא מאוד פשוט. רוב הישויות של האייטם מאסטר מה-OPM מצאו את מקומם באייטם מאסטר הדיסקריטי של האינבנטורי, אבל הפלקס פילדים לא הוסבו בצורה ממוכנת. המשמעות היא שבעצם שאם אנחנו עשינו שימוש סותר, השתמשנו באטריביוט 1 פה ובאטריביוט 2 במאסטר אייטם הרגיל, אנחנו עכשיו בבעיה ואנחנו צריכים לקבל החלטה לאן עובר המידע שהשתמשנו בו. בואו נעשה רגע עצירה עם המשחק, אנחנו נדבר רגע על שינויים פיננסיים קוסטיים. אז כמו שאמרנו בתחילת המצגת, השינוי המהותי הוא מעבר מניהול של Mac בפיננסים ל-SLA וההשלכה ל-OPM. ההשלכה העיקרית היא בסוף התהליך. ה-OPM קוסטינג עדיין נשאר החילול של החישוב והעלויות מתבצע בתוך ה-OPM, אבל רישום התנועות מתבצע בצורה שונה. ה-OPM לא ממשיך לרשום את התנועות בצורה עצמאית, אלא עובר דרך מנגנון ה-SLA, כמו שכל שאר המודולים עובדים באורקל EBS בגרסה 12. דבר טוב שלעצמו, כי התחקור הרבה יותר פשוט, הוא לא עובר דרך איזשהו פאקג' שמתרגם לנו את זה, ואנחנו צריכים לזכור שישנו חילול נפרד של התנועות ב-OPM. אנחנו בעצם עובדים בצורה סטנדרטית. בסוף המצגת אני רוצה להמליץ לכם כמה נוטים באתר סופורט של אורקל. דבר ראשון, נוט שמדבר על ריכוז של מסמכי השדרוג ל-12, דף הבית ל-12, שינויים במודול האיכות של ה-OPM, אם אתם עושים בו שימוש מאוד חשוב לקרוא. דף של ה-OPM עצמו על שינויים בגרסאות שלו, גם כן אפשר למצוא שם הרבה מאוד חומר. הרצאות מוקלטות על שינויים במודול של ה-OPM, לא תמיד עובד, לא בטוח שאורקל מתחזקים את הנושא הזה. שינויים בניהול הסטטוסים של ה-OPM בגרסה 12, מאוד חשוב לקרוא, להבין את התפיסה ואת השינוי והשלכות ובעיות כתוצאה מזה. והשוואה של השינויים במבנה הנתונים בין גרסאות לפי מודול, זה בעצם השינויים האמיתיים שבהם אתם יכולים לבדוק דוחות שצריכים לעבור שינוי, פקאג'ים, ממשקים שצריכים לעבור שינוי אצלכם, כי ישנם שינויים מאוד מהותיים. אז תודה רבה לכם. אני חושב ש-OPM 12 זה שינוי שיפור אמיתי, רק צריך להגיע מוכנים. תודה רבה.